היי, שלום, קיבלנו טלפון חדש, אקס פאוור, מותג חדש שמשווק בארץ, הדגם שלו זה N55, אנחנו רצינו להראות לכם מה קיבלנו. N55 זה דגם יחסית משודרג, 5.5 אינץ', זה טלפון יחסית גדול, יחסית לטלפונים שאתם מכירים. הטלפון הזה הוא משודרג מבחינת הרזולוציה, הוא עובד על 1220x720, מסך OGS, IPS לכל המבינים שיודעים מה זה OGS. הטלפון הזה מגיע עם מצלמה 13 מגפיקסל אחורית ו-5 מגפיקסל קדמית, ערכת שבבים 6592, עובד על כל התדרים, תומך בכל הרשתות, יש לו דואל סים, הוא יודע לעבוד עם שני סימים במקביל. יש לו כמובן GPS, Wi-Fi, בלוטוס, כל ההתקנים האלו. וכמו שאתם רואים, ככה הוא נראה. סוללה שהגיעה עם הטלפון הזה היא 2500 מיליאמפר. ומה עוד קיבלנו בקופסה? קיבלנו מגן מסך שהוא יהודי לטלפון הזה. יש פה manual instructions באנגלית, manual מדריך בעברית. יש פה קייס פליפ כזה נחמד עם דבק בצד אחד שמגיע בצורה כזאת, ואז מקבלים איזושהי תצוגה מיוחדת לקייס. יש פה קבל USB, אוזניות ומטען. כמו שנראה, על פניו טלפון מאוד מאוד נחמד, מאוד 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 איכותי. המסך נורא גדול. עם הרזולוציה הזאת אפשר לראות כמעט את כל הסרטים, וכמעט לעשות את כל הדברים שאפשר לעשות עם כל סמארטפון אחר. אז תהנו לכם, שיהיה בכיף.